שלום לכולם, ברוכים הבאים להרצאות של השבוע השמיני בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק, חלק א'. השבוע אנחנו נתחיל לדבר על סוגיות תזמון, נחבר את זה לפליפ פלופים או ללצ'ים של השבוע שעבר, ובהמשך נראה איך אנחנו מכינים רכיבים מתוחכמים יותר בעזרת אותם פליפ פלופים ואותות שעון שעל זה נדבר עכשיו. אז נתחיל עם סוגיות תזמון בצורה הכללית. מה זה? למה אנחנו צריכים את זה? ואיך אנחנו מייצרים אותות שעון שגורמים לתזמון מעגלי. אני מזכיר את מה שראינו בהרצאות הקודמות. אנחנו מניחים, אם יש לנו איזושהי כניסה ויש לנו איזשהו מוצא, אז יש הגדרות של כל מיני זמנים. מה שאותנו מעניין בקורס שלנו זה זמן TPHL, זה TP High Low ו-TP Low High, כן? מ-Low ל-High. ה-HL וה-LH הם תמיד מתחברים אל המוצא שלנו, בסדר? זאת אומרת, לא משנה אם זה שער end או nend, כן? זאת אומרת, לא משנה אם הכניסה עולה או הכניסה יורדת. מה שמעניין בהגדרה של TPHL זה האם המוצא מתחיל מגבוה ויורד לנמוך, ואז נקרא לזמן הזה TP high low, או אם הוא מתחיל מנמוך ועולה לגבוה, ואז נקרא לזמן הזה TP LH, low high, וזמן ההשעיה הכללי של השער הוא הממוצע של שניהם, חצי TPHL ועוד חצי TPLH. ברוב המקרים אנחנו נניח ש-TPHL שווה ל-TPLH, ואז TP, שזה T propagation, שווה ל-TPHL שווה ל-TPLH. אנחנו עוד רגע נראה דוגמה אחת שהם לא אותו דבר בשביל לדבר על משהו ספציפי, אבל אלה אם כן אומרים במפורש שהם לא אותם זמנים, תמיד תתייחסו לזה שהם שווים TPHL, יהיה שווה ל-TPLH עבור שער ספציפי, וזה יהיה שווה ל-TP. הגדרות נוספות, יש כל מיני הגדרות בספרות המקצועית. יש הגדרה שנקראת TCD, שזה Contamination Delay, זה הזמן מהרגע שהכניסה משתנה, כן? עד הרגע שמובטח לנו שינוי כלשהו במוצא. יש את TPD. אנחנו בקורס שלנו לא משתמשים בכל התתי הגדרות האלה, מבחינתנו תמיד יהיה זמן אחד שזה TP, שמורכב מ-TPHL ו-TPLH. בסדר? אז גם אתם רואים בכל מיני ספרים את הזמנים האלה, הם קשורים אבל אנחנו לא מתעסקים איתם. אוקיי. בואו נראה שנייה בעיה, שהיא הבעיה העיקרית של בעיות התזמון שלנו. זאת הסיבה שאנחנו צריכים אותות שעון, שאנחנו מתחילים בכלל לדבר, ויש לנו כל הכאב ראש הזה של התזמון, שעון, TP, כל אלה. זאת מערכת אסינכרונית. עכשיו, מה זאת מערכת אסינכרונית? מערכת אסינכרונית זה מערכת שאין איזשהו אות שעון, אנחנו לא יודעים מה זה, אבל עוד רגע נדבר על זה. אין איזשהו אות שעון, איזשהו אות שתמיד מסדר את מהירות הפעולה של המערכת. כל כניסה יכולה לקבל מה שבא לה מתי שבא לה. זאת נקראת מערכת אסינכרונית. אז זאת מערכת אסינכרונית. יש לנו כאן שער end אחד, שער end שני ושער XOR. בסדר? עכשיו, שימו לב לנתונים הבאים. שער XOR נתון לנו את ה-TP שלו, כן? TPLH שווה ל-TPHL של השער XOR, זה 5 ננוסקנד. בדוגמה הספציפית הזאת, TPHL של השער end הוא שונה מה-TPLH של שער end. בסדר? בדוגמה הספציפית הזאת זה נתון בשביל שנראה מה אנחנו יכולים לעשות עם זה, איך אנחנו משתמשים בנתונים האלה שהם שונים. עכשיו די ברור שהפונקציה f זה AB XOR CD. אבל בגלל כל ההשעיות האלה ובגלל שזאת מערכת אסינכרונית עלולה להיווצר לנו כאן בעיה. נתחיל לנתח. נסתכל על A ועל B קודם כל. A הוא תמיד, זה הירוק בעיר הזה, A הוא תמיד על אחד לוגי. כן? לאורך כל הזמן. זה ציר הזמן, כן? זה בננוסקנדים.
B הוא אחד לוגי, ובשלב מסוים, כן, ב-60 ננוסקנד הוא יורד ל-0. אוקיי. אז בואו נראה מה קורה ב-U1. U1 מקבל את A ו-B, זה שער AND. כל עוד שניהם אחד, הכל סבבה. כן, I1 זה המוצא של U1, בירוק כהה, אני מקבל 1. הכל בסדר. עכשיו ברגע ש-B יורד ל-0, אז יש לי כאן A1, B הוא 0, אז המוצא של השער אמור להיות 0, נכון? AND כשרגל אחת 0 זה 0. אבל שימו לב, לשער, ה-TP high-low שלו הוא 20 ננוסקנד. עכשיו השער היה ב-1, ועכשיו הוא אמור לרדת ל-0. בסדר? בגלל שהוא היה ב-1 בגבוה והוא יורד ל-0, הזמן שמעניין אותנו זה ה-high-low, מ-high ל-low. כי אני מזכיר רק המוצא של השער. זה מה שמעניין כשמסתכלים האם אנחנו ב-high-low או ב-low-high. אז המשמעות היא שברגע ש-B השתנה וירד ל-0, אנחנו נצטרך לחכות עוד 20 ננוסקנד עד ש-I1 ישתנה במוצא. זה בדיוק מה שאנחנו רואים כאן. ברגע 60 B השתנה מ-1 ל-0, אבל המוצא של השער U1 שזה I1 נשאר על 1 לוגי עד 80 ננוסקנד. רק שעברו 20 ננוסקנד הוא יורד גם ל-0. ומאז הוא נשאר על 0 והכל בסדר. עכשיו בואו נראה מה קורה עם השער השני הזה, U1 התחתון. יש לו שתי כניסות, C ו-D. שתי הכניסות האלה מתנהגות אותו דבר, הן מתחילות ב-0, כן, גם C וגם D, וברגע 60 ננוסקנד, שתי הכניסות האלה עולות ל-1 לוגי. מה המוצא של השער? המוצא של השער הוא 0, נכון? כי בהתחלה זה שער AND עם 0 ו-0, אז יש לנו כאן 0, וברגע ששתי הכניסות האלה קופצות ל-1 לוגי, אז I2 גם אמור לקפוץ ל-1 לוגי. אבל שימו לב, עכשיו I2 משתנה מנמוך, מ-0 לגבוה, ל-1. אנחנו נמצאים ב-TP low-high, כן, מ-low ל-high. זה אומר שיקח לשער 10 ננוסקנד לבצע את השינוי הזה. ואם נסתכל כאן על האדום הכהה הזה, אנחנו באמת נראה ש-C ו-D, שזה בכתום, משתנים ברגע 60 ננוסקנד, שניהם מ-0 ל-1, אבל I2 יעלה מ-0 ל-1 רק ב-70 ננוסקנד. כן, ש-70 ננוסקנד זה 10 שניות אחרי, 10 ננוסקנד, סליחה, 10 ננושניות אחרי 60 ננוסקנד. בסדר? ואז הוא נשאר על 1, I2. אלו שני השערים האלה. עכשיו, שימו לב שכל השינויי כניסות שלנו קרו תמיד בזמן של 60 ננוסקנד. אוקיי? כל הכניסות קורות בבת אחת. בואו נראה מה קורה במוצא F. נסתכל על הקסור הזה. כן? עכשיו, אם לא היו לי דילי והיה לי כלום, מה קורה בהתחלה? בהתחלה A ו-B, כן? שניהם, התוצאה I1 הוא אמור להיות 1 לוגי, ואז בשלב מסוים הוא הופך להיות 0. CD הפוך, הוא מתחיל להיות 0 ובשלב מסוים עולה ל-1. עכשיו, קסור של 1 ו-0 זה 1. אם הכל היה אידיאלי ולא היה דילי ולא היה כלום, אז כש-AB אנחנו מתחילים, כן? AB הוא 1, CD הוא 0, אז המוצא של F הוא 1. עכשיו בשלב מסוים באותו זמן, כן, הכניסות באותו זמן, שימו לב מה קורה, באותו זמן הכניסות מתהפכות, ואז AB הופך להיות 0 ו-CD הופך להיות 1. עכשיו F לא אמור להשתנות, כן, כי זה אמור לקרות באותו זמן. מה שקורה במציאות זה משהו קצת אחר. תסתכלו על F, כן. הכניסות של F זה I1 ו-I2. בואו נראה מה קורה ב-70 ננוסקנד. ב-70 ננוסקנד יש לנו את השינוי הראשון, I2 עולה מ-0 ל-1. אוקיי, אז יש לנו עכשיו, שימו לב, I1 עוד לא הספיק לרדת, כן? כי ה-TPHL הוא שונה מ-TPLH בשני השערים האלה, בשני ה-U'ים שלי. אז יש לנו פה איזשהו אזור מסוים, שבו גם I1 וגם I2 הוא 1. זה אומר שיש לנו פרק זמן מאוד קצר של 10 ננוסקנד, שבפרק זמן הזה יש לנו 1 קסור 1, והתשובה היא 0. עכשיו, F לא תשתנה מיד ל-0, כי יש 5 ננוסקנד של השער קסור הזה לוקח להגיב. אבל תראו מה קורה. כאן ב-70 ננוסקנד אנחנו קופצים ב-I2
מ-0 ל-1. ב-75 ננוסקנד, 5 ננוסקנד אחרי, השער F אומר, רגע, אוקיי, אני עכשיו צריך להשתנות בגלל שיש לי עכשיו 1-1, אז הוא יורד ל-0, ויש לנו את הקפיצה הזאת פה ל-0. עכשיו, מה שקורה זה שב-80 ננוסקנד, I1 יורד ל-0, כן, הוא סוף סוף, השער הזה הגיב ו-I1 יורד ל-0. ואז, 5 ננוסקנד אחרי, כן, כי עוד פעם, ל-F לוקח זמן להגיב לכל שינוי בכניסות שלו, ו-I1 זה הכניסה של F. אז 5 ננוסקנד אחרי, ב-85 ננוסקנד, F אומר, רגע, בעצם, יש לי כאן 0 ו-1, הכל בסדר, אני צריך להישאר על 1, הוא הולך חזרה ל-1 לוגי. אז בסופו של דבר אנחנו קיבלנו את מה שאנחנו מצפים לקבל, אבל יש אזור שלם במעגל שיש לנו 10 ננוסקנד, שבזמן הזה קיבלנו תשובה שהיא לא באמת נכונה, רק בגלל הפרשי דיליי בין השערים. עכשיו הדוגמה הזאת היא קצת מאולצת, כי אמרנו השער הזה יש לו TPH של אחר מ-TPLH, אבל זה קורה, תחשבו אם במקום שער אחד היו כאן שני שערים, כאן היו שתי רמות וכאן רק רמה אחת, זה היה קורה גם עם ה-TPLH שהיה שווה ל-TPHL. בסדר? וכשיש לנו מעגלים שהולכים וגדלים, זה נעשה מאוד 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 מסובך, ומאוד קשה לוודא שלא יקרו דברים כאלה, והדברים האלה עלולים מאוד להפריע, כי נראה בהמשך לדוגמה כשנגשים לזיכרון, אם פתאום משהו יורד לאפס, יכול להיות שאני מוחק משהו בזיכרון שלי. זה בעיה. ולכן, כדי למנוע את כל הבעיות הללו, אנחנו צריכים להתחיל לעבוד עם מעגלים סינכרונים. שמעגל סינכרוני זה מעגל שכולל אות שעון. אז מה זה אות שעון? מה זה מעגל סינכרוני? בואו נראה. אות שעון, בצורה הכי בסיסית, זה גל ריבועי מחזורי 0, 1, 0, 1, 0, 1 בצורה מחזורית. בתדר ידוע, הדיוטי סייקל אני מזכיר, ראינו את זה בהרצאה הראשונה, זה האחוז מהזמן שבו אנחנו נמצאים על 1 לוגי. כן? אם T-high זה הזמן שאנחנו נמצאים למעלה, TL זה הזמן שאנחנו נמצאים ב-0 לוגי, אם T-high שווה ל-T-low, אז הדיוטי סייקל הוא יהיה 50%. כן? T זה T-high פלוס T-low, שזה המחזור שלנו. והתדר של השעון זה 1 חלקי ה-T גדול הזה. T הוא בשניות ו-F הוא בהרצים, זה היחידות. בסדר? אז זה עוד שעון הכי בסיסי, לא תמיד הדיוטי סייקל הוא 50%, לפעמים השעון נראה אחרת, אבל בדרך כלל זה השעון הקלאסי ונראה ככה. והתדרים של השעון הם קבועים, לדוגמה 100 מגה הרץ, 1 ג'יגה הרץ, תדר שעון. עכשיו במציאות לא תמיד זה יהיה כל כך יפה, האות הזה. במציאות לפעמים האות הזה של השעון נראה ככה, כי שום דבר לא עולה ויורד בבת אחת. במקרים כאלה אנחנו נגדיר את T-high ו-T-low מהרגע שיש לנו שינוי של 50% בין ה-0 ל-1 שלי. חוץ מזה הגדרות שוות, המשמעות של השעון זהה לחלוטין, והאות שעון יבצע את אותו דבר, לא משנה אם הוא אידיאלי או כמעט אידיאלי כמו כאן. איך האות שעון הזה פועל? אז האות שעון הזה צריך כמה הגדרות נוספות, אבל כמו שאמרתי אנחנו נאגד את כל הזמנים ביחד ל-TP. T-hold ו-T-setup נראה עוד רגע, זה זמנים אחרים שקשורים לאות השעון, T-propagation, TCD, דיברנו על כל הדברים האלה מאוד ברפרוף, כי בקורס שלנו כל מה שמעניין אותי זה TP. השעון יגרום לנו, נקרא לזה, להתייחס בצורה קצת אחרת ל-TP של השערים. ואם אנחנו נתכנן את המעגל כמו שצריך, מה שיקבע את הפעולה של המעגל זה אות השעון ולא ה-TP הספציפי של כל שער. וזאת המסקנה. אנחנו רוצים לוודא שה-TP של כל שער לא יפריע לנו ויגרום לכל הבעיות שראינו רק לפני כמה שקפים, שאיזשהו אות קופץ למטה כשהוא לא צריך לקפוץ למטה. עכשיו, סתם דוגמה כללית מהעולם האמיתי, מעגלים מתוחכמים כמו במחשבים שלנו, יש הרבה פעמים יותר מאות שעון אחד, אבל הם תמיד יהיו מחוברים אחד לשני. בסדר? זו דוגמה לנתונים של מעבד אינטל קור i5, ספציפית המעבד הזה הוא קצת ישן, עוד מעט נראה מעבד יותר חדש, אבל שימו לב למשהו מעניין, כן? יש לי בס ספיד, מהירות הבס,
נראה מה זה בדיוק בס בהמשך, אבל זה איזשהו שעון שהוא יחסית איטי, והוא שעון שנותן אות מחזורי כמו שראינו מקודם, בכל המחשב, לכל הרכיבים של המחשב, הוא בדרך כלל 100 מגה-הרץ, לפעמים 200 מגה-הרץ, אבל זה הסדר גודל שלו, כן, 100-200 מגה-הרץ. זה השעון לדוגמה שנשלח גם לכרטיס מסך שלנו, לכרטיס קול, זה איזשהו שעון בסיסי. עכשיו, השעון הזה מגיע למעבד, בסדר? והמעבד לוקח את השעון הזה ומכפיל אותו בטכניקות מאוד מאוד מיוחדות, יכול לגרום לשעון הזה להיות יותר ויותר מהר. לזה קוראים מולטיפלייר. בסדר? אז לדוגמה, המעבד הזה כרגע, במצב הנוכחי שהוא נמצא, מכפיל את השעון הזה פי 14, ואז הוא מגיע ל-1.4 ג'יגה הרץ, 1400 מגה הרץ. וככה המעבד מגיע למהירות יותר גבוהה. עכשיו, המעבד יכול לשנות את המולטיפליירים האלה בצורה דינמית בזמן הפעולה שלו. המעבד הזה, המקסימום שיכול להגיע זה כפול 23, כן, מולטיפלייר 23, ואז זה אומר שהמהירות המקסימלית של המעבד הזה זה 2.3 ג'יגה הרץ. עכשיו, למה עכשיו הוא עובד רק על 1.4? כי מי שכרגע עובד על המחשב הזה, עושה איזושהי פעולה קלה יחסית, כמו גלישה באינטרנט, הוא לא מתכנת ומפעיל איזשהו משהו כבד על המעבד, והמעבדים עובדים לעבוד על התדר הכי נמוך שהם יכולים לעבוד בו, כי ככל שהתדר יותר גבוה, המעבד מתחמם יותר, וזה גם לוקח סוללה, וגם עלול לגרום לחימום יתר, שזה לא משהו שהוא מאוד טוב. ספציפית אפילו יש אנשים שכל מה שהם עושים בחיים זה לנסות לגרום למעבדים שלהם לעבוד יותר ויותר מהר. זו דוגמה, כן, זה סתם לידע כללי. מעבד קור i9 מסוג K, i9 9900K, זה המעבד הכי טוב של אינטל לשוק הביתי עד לפני חודש בערך. ב-2020 הם הוציאו את אותו מעבד בגרסה 10. המהירות הרשמית של המעבד הזה היא עד 3.6 ג'יגה הרץ. כן? ואמור להיות במולטיפליירים של מ-8 עד 50. אבל זה דרבאואר, זה מישהו שיש לו ערוץ יוטיוב שכל מה שהוא עושה בחיים זה לנסות לשבור CA עולם בדברים של, קוראים לזה overclocking למעבדים, לגרום למעבד לעבוד יותר מהר. הוא שופך כאן על המעבד הליום נוזלי. זה אפילו לא חנקן נוזלי, הליום נוזלי הוא עוד יותר קר, בסדר? בשביל שהמעבד לא יתחמם וישרוף את עצמו, כי אמרנו לפני רגע, ככל שאני מנסה להעלות יותר ויותר את המהירות של המעבד, המעבד פשוט מתחמם יותר מדי, והוא מבצע שני דברים. את ה-bus speed במקום 100 הוא העלה בקטנה ל-102.7, אבל את המולטיפליירים, המקסימום שהמעבד הזה הגיע מהמפעל 50, הוא הצליח להכפיל עד פי 74. אז הוא העלה גם קצת את ה-bus speed, אבל בגלל שהמולטיפלייר שלו הוא גם כל כך יותר גבוה ממה שאמור להיות רשמית במעבד הזה, שהוא הצליח להגיע ל-7.6 ג'יגה הרץ, וזה יותר מפי 2 ממה שמעבד יכל או תוכנן להגיע אליו, וזה אגב שיא העולם. זה בגדול איך השעון משמש אותנו ביום יום בתוך הרכיבים שלנו. טוב, אז נחזור עכשיו לענייננו. Level Triggered Flip Flop. אנחנו רוצים לראות איך אני לוקח אות שעון כזה ומשתמש בו לרכיבים שאנחנו מכירים. והרכיב הראשון שנראה שישתמש באות שעון כזה זה פליפ פלופ. שזה גם לץ', כן, אמרתי שזה נורא מבלבל. סליחה, אני נורא מתבלבל, אני כל פעם אומר לץ' או פליפ פלופ. עכשיו אני אגלה לכם בדיוק מה המשמעות. פליפ פלופ זה לץ' שמחובר אליו אות שעון. זה ההבדל, בסדר? ולכן תראו שזה די אותו דבר. עכשיו, אפשר לחבר אות שעון ללץ' בכמה אופנים. האופן הכי בסיסי זה מה שנקרא Level Triggered Flip Flop. אתם זוכרים שראינו את הפליפ פלופ הזה בפעם הקודמת, זה SA פליפ פלופ עם כניסת Enable. אז בצורה הכי בסיסית שיש, אני מחבר אל כניסת ה-Enable פשוט אות שעון. וכך אני יכול לשלוט על הרכיב הזה. ואני יכול לשלוט מתי הרכיב הזה פועל, ומתי הוא לא פועל. כן? כשה-Enable הוא 0, הרכיב הזה לא פועל, כשה-Enable הוא 1, הרכיב הזה כן פועל. בגלל זה אגב קוראים לזה High Level Triggered. High Level כי הוא פועל ב-High, כשה-Enable הוא 1.
מה הבעיה עם השיטה הזאת? הבעיה היא שאנחנו עדיין תלויים בדילי של השערים כשה-enable הוא 1. נכון? מה שעשינו פה, חצי מהזמן, עם ה-duty cycle שלנו 50%, חצי מהזמן אנחנו אומרים בסדר. לא משנה מה יש ב-S או ב-R, המוצאים לא משתנים, נכון? כי כשה-enable הוא 0, אז Q ו-Q גג נשארים מה שהם היו. אז חצי מהזמן בסדר, אני יודע שלא יהיה לי שינוי. אבל חצי מהזמן, עם ה-duty cycle הוא 50%, כשה-enable הוא על 1 לוגי, אז ברגע שיש שינוי ב-S ו-R, השינוי יגיע ל-Q ו-Q גג, שוב, לפי הדילי של השערים. אז זה לא ב-100% פותר את הבעיה, כן? הוא רק חצי מהזמן מקפיא אותה. כן, אז זה לא השיטה הכי טובה לעשות את זה, אבל התחלנו עם זה. זאת דוגמה ל-high level triggered עם D flip flop או D latch, כן? אתם זוכרים, D זה פשוט לקחת את ה-SR ולהוסיף פה מהפך, אז אותו דבר, ופשוט את הקלוק אני מחבר לכניסת ה-enable. עכשיו, איך מייצרים low level triggered? כן, low level זה, אני מזכיר לכם, זה כמו active low, אני צריך שהרכיב יעבוד כשהקלוק הוא על 0 ולא על 1, כן? במקרה הזה, כשהקלוק, עכשיו אני קורא לזה קלוק כבר במקום enable, כשהקלוק הוא על 1 לוגי, אז ה-D ישפיע על ה-Q'ים, כשהקלוק הוא על 0 לוגי, לא משנה מה יש ב-D, ה-Q'ים יישארו מה שהם היו פעם קודמת, לפני השינוי. אז לעשות את זה low level, פשוט צריכים לשים מהפך לפני הקלוק, זה הכל. אני שם מהפך לפני הקלוק, קלוק מהפך, ורק אז זה נכנס לתוך המעגל שלי. מסמנים את זה, כן, מסמנים רכיב עם קלוק שהוא אמור להיות ב-low level, עם עיגול כזה כאן, עיגול מסמן מהפך. בסדר? בכניסות לרכיבים. גם במוצאים אגב, בגלל זה נגיד שער נור, זה שער אור עם עיגול כזה. בסדר? אז אם יש לכם כאן עיגול, זה סימן שאנחנו מצפים ל-low level. שהרכיב הזה בעצם יש בפנים מהפך קטן. אבל שוב, כמו שאמרתי, זה לא משנה אם זה לא level או high level triggered, השיטה הזאת היא לא מושלמת, כי רק חצי מהזמן פותרת את הבעיה, חצי מהזמן זה עדיין עלול לגרום לכל מיני קפיצות מוזרות כאלה ובעיות סינכרון של הרכיבים. שיטה אחת לפתור את הבעיה זה לייצר פולסים קצרים של השעון, כן? לשים את השעון כל הזמן על 0 ורק פעם בפק אתה תהיה על 1 בשביל לעשות את השינוי. כן, לשנות את ה-duty cycle. אבל זה בדרך כלל לא פרקטי. הדרך שכן בדרך כלל משתמשים בה, זה עוברים לעבוד בצורת edge trigger. עכשיו, מה זה edge trigger? edge trigger זאת השיטה עבודה המודרנית עם עוד שעון. בסדר? level triggered, ראינו, זה מאוד פשוט, מאוד בסיסי, משתמשים בכניסות ה-enable הקיימות, אבל יש עם זה בעיות. אנחנו רק חצי מהזמן באמת יכולים לוודא שהמוצא לא ישתנה וירטוט לנו בטעות בדברים שאנחנו לא מצפים. בדרך כלל, אגב, גם בזמן הזה אני לא אוכל לשנות אותו. כן, כי ה-enable הוא על 0. edge trigger פותר את כל הבעיות האלה. הרעיון ב-edge trigger זה שהדלגלג יגיב וישנה את המוצא שלו אך ורק בעת שינוי השעון, כן? שיש לי edge, קצה. Positive edge triggered אומר שרק כשהשעון עולה מ-0 ל-1, זאת אומרת מנמוך לגבוה, רק אז הדלגלג יבצע את הפעולה שלו, ייקח את הכניסות, יעשה מה שצריך לשנות וישנה את המוצאים בהתאם. Negative edge triggered אומר שכשהשעון היה ב-1 והוא יורד ל-0, כן? כשהוא יורד, נגטיב, רק אז הדלגלג ייקח את מה שיש בכניסות, ישנה את מה שהוא צריך לשנות ויוציא את המוצא. בסדר? עכשיו, יש גם מקרים שגם בעלייה וגם בירידה של שעון אותו רכיב יכול לבצע משהו, אבל זה מאוד מתוחכם, אנחנו לא מטפלים בזה כרגע. ושימו לב שמה זאת אומרת רק כשהשעון משתנה, כן? הרי זה לא בדיוק, זה לא אפס זמן. כן, הרי ראינו שהשינוי הוא לא באפס זמן, אז נכון, יש שני זמנים שאנחנו לא כל כך נתעסק איתם, רק תדעו שהם קיימים, T-Setup ו-T-Hold,
הזכרנו אותם באחת מההגדרות שלנו בשקפים הראשונים היום. אז t-Setup ו-t-Hold הם זמנים שאנחנו מניחים שסביב, כן, יש לנו את העלייה של השעון במקרה הזה, יש גם משהו אנלוגי לירידה, אבל זה אותו דבר. יש לנו את העלייה של השעון, אז אנחנו מניחים שסביב העלייה של השעון, t-Setup זמן לפני ו-t-Hold זמן אחרי, בנקודות האלה הכניסות לא משתנות. בסדר? הכניסות לא השתנו פתאום 0 ל-1 או משהו כזה. ואם הכניסות לא משתנות באזור הזה, שהוא אזור מאוד קטן אגב, יחסית לשאר האותות במעגל, כן? אז זה כמעט מיידי, ובדרך כלל במעגלים שלנו זה אוטומטית תמיד קורה, אנחנו לא צריכים לדאוג לזה. במעגלים אמיתיים לפעמים צריכים לשים לב באמת שאנחנו עומדים בדרישת t-Setup t-Hold, אבל אצלנו אנחנו תמיד נעמוד בדרישה הזאת, אלא אם כן יהיה איזשהו אנקדוטה ספציפית שנדבר עליה. אז הכל בסדר, זאת אומרת אנחנו מניחים שהכניסות קבועות, ואז ברגע שהשעון ישתנה, המעגל או הדלגלג במקרה הזה יבצע את מה שצריך לעשות, ויוציא את התוצאה, בלי קפיצות, בלי שינויים. איך מכינים דלגלג שהוא edge triggered? אז המימוש הנפוץ ביותר הוא בשיטת master slave, והרעיון הוא להשתמש בשני דלגלגים שהם level triggered. יש לנו שני דלגלגים שהם level triggered, יש לנו אחד, הראשון נקרא master, השני slave, אנחנו לוקחים את השעון, מחברים את השעון לכניסת enable, כן, שאנחנו רואים שזה הקלוק של level triggered של המעגל הראשון, שמים מהפך ומחברים את ההופכי למעגל השני, לסלייב. עכשיו, מה הרעיון כאן? הרעיון כאן הוא שאו שהדלגלג הזה עובד, ואז הדלגלג השני לא משנה את התוצאות שלו, את המוצאים שלו, לא משנה מה יש בכניסות, או שהדלגלג הזה כבוי, כן, ואז ה-Q ו-Q הם גג, כן, הם ממאסטר, לא משתנים, אם השעון הוא 0, אבל אז הדלגלג השני, הסלייב עובד, ומה שנכנס הוא מה שיצא, כן, בהתאם לחוקים של המאסטר סלייב. בואו נראה שנייה איך זה עובד בצורה קצת יותר אמיתית. אז הכנתי כאן סימולציה, כן, ובואו נסתכל שנייה על הסימולציה הזאת. הצהוב כאן זה אות השעון, כן, אות השעון מתנדנד, כאן שימו לב ששמתי את המהפך לפני הרכיב הראשון, פשוט כי אני רציתי לעשות positive edge trigger, מה שראינו מקודם זה negative edge trigger, זה הכל, בסדר? אבל המימוס לחלוטין פרט לזה. יש לנו כאן שעון, זה השעון, כן, מתנדנד 50% duty cycle, 0 ל-1, הכל טוב. עכשיו שימו לב, כשהשעון הוא על 1, הדלגלג הראשון הזה לא יכול לשנות את המוצאים שלו, נכון? כי אם השעון הוא על 1, זה אומר שלכניסת enable של הדלגלג הראשון של המאסטר נכנס 0, ואז כאן יש לי 0 ו-0, כי אלה שערי end, וכשיש לי 0 ו-0 לדלגלג SR, המוצאים שלו לא משתנים. בסדר? אז כשהשעון הוא על 1, הדלגלג הזה לא משנה את המוצאים שלו. לעומת זאת, כשהשעון הוא על 1, אז הדלגלג הזה עובד, והכל טוב ויפה. כי ה-enable הוא 1. בסדר? שימו לב שלדלגלגי D, כי יש לי כאן D שנכנס ל-S מהפך ל-R כמו שאנחנו מכירים. עכשיו, אותו דבר קורה עם השעון הפוך, כן? כשהשעון הוא על 0, אז הדלגלג הראשון עובד, אבל השני לא משנה את המוצאים שלו. מה שיש זה מה שיש. בואו נראה את האותות, כן? זה ציר הזמן שלנו. בואו נראה את האותות שלנו כאן. האות הירוק שלנו זה D. בסדר? אני שולט עליו עם המתג. אני ידנית שיניתי אותו כאן 0, שיניתי אותו פה ל-1, כאן שיניתי ל-0 וכאן אותם ל-1. וזה אות השעון שלי. עכשיו תראו מה קורה. הכחול זה המוצא של המאסטר, והאדום זה המוצא Q של הסלייב. אני שיניתי בשלב מסוים מתי שבא לי, בצורה אסינכרונית, כן? פשוט שיניתי.
את ה-D בנקודה הזאת מ-0 ל-1. מה קרה? קודם כל שימו לב שלא קרה כאן כלום, כן? QM הזה לא ישתנה בכלל, כל עוד השעון הוא על 1 לוגי. כי אם השעון הוא על 1 לוגי, אז כאן יש לי 0. ואם כאן יש לי 0, אז כל הדלגלג הזה לא משתנה. ואם כל הדלגלג הזה לא משתנה, אז אין שום שינוי ב-QM שלי. רק ברגע שהשעון יורד ל-0, כן? אז הדלגלג הזה מתחיל לעבוד, ואז הדלגלג הזה אומר, אוקיי, רגע, נשתנה לי פה ה-D, סבבה, אני משנה בהתאם את QM. D1, QM שווה ל-1, ובנקודה הזאת QM הופך להיות 1. בסדר? אבל בנקודה הזאת, כשהשעון שלי הוא כבר 0, הדלגלג הזה מפסיק לעבוד. נכון? כי עכשיו נכנס לי 0 ל-enable של ה-slave, הדלגלג השני. ואם הדלגלג הזה מפסיק לעבוד, אז לא משנה עכשיו שה-QM שלי השתנה, שה-QM זאת הכניסת D של הדלגלג השני, כן? זה לא משנה לו בכלל, כי ה-enable שלו על 0. אז המוצא שלו נשאר אותו דבר, במקרה הזה 0. רק ברגע שהשעון יחזור חזרה ל-1 לוגי, כן? בפעם הבאה שהשעון יחזור ל-1 לוגי, רק אז הדלגלג השני יתחיל לעבוד ויגיד, אוקיי, רגע, בסדר, יש לי פה שינוי בכניסה, אז אני צריך לשנות את המוצא בהתאם, ואז באמת, כשהשעון עולה ל-1 לוגי, אז האות האדום כאן, כן, ה-Q, המוצא האחרון, אומר, וואלה, בסדר, אני צריך באמת להיות 1, ועולה ל-1. עכשיו, מה קיבלנו כאן? קיבלנו כאן, שימו לב, עוד רגע נראה למה, אבל מה שקורה זה שהמוצא שלנו השתנה, רק כאשר השעון השתנה מ-0 ל-1. רק בעת שינוי השעון מ-0 ל-1, וואלה, המוצא שלנו השתנה. נראה עוד דוגמה הפוכה עכשיו, כן? עכשיו, השעון הוא על 0, בסדר? ואני מוריד חזרה את D. אז אני מוריד חזרה את D, עכשיו השעון הוא על 0, כן? אז הדלגלג הזה, הראשון, המאסטר עובד, אז הוא גם מיד מוריד את המוצא שלו ל-0. אבל, הדלגלג השני אומר, רגע, אני עוד לא עושה כלום, כי כשהשעון על 0 הוא כבוי, אני כבוי. רק ברגע שהשעון עולה ל-1, רק אז הדלגלג השני מוריד את המוצא שלו ל-0, ושימו לב, זה עוד פעם קורה רק כשהשעון משתנה מ-0 ל-1. וכאן יש עוד פעם דוגמה דומה. אם ב-0 אני משנה עוד פעם את D, שהשעון ב-0 D משתנה, אז הדלגלג הראשון משתנה מיד, אבל הדלגלג השני ישתנה רק כשהשעון יתחלף חזרה ל-1. אז מה שקורה כאן, אני מייצר כמו, אנלוגית אפשר לקרוא לזה כמו, כשיש דלת נגיד למפעלים כאלה של כורים גרעיניים, כמו שרואים בסרטים, או למקומות שיש כל מיני וירוסים, שיש שתי דלתות, אתה קודם כל נכנס לדלת אחת, ורק אז סוגרים לאיזשהו חדר דרך דלת אחת, ואז סוגרים את הדלת מאחוריך, פותחים את הדלת השנייה, ורק אז אתה יכול להמשיך במסדרון. זה בדיוק אותו דבר. השעון מוודא שרק המאסטר או רק הסלייב יעבדו. ואז המאסטר קודם כל מתייצב על התוצאות שלי, ורק אז השעון מתחלף. התוצאות כאן מיוצבות, ברגע שהשעון יתחלף, אי אפשר כבר יותר לשנות את ה-QM שלי. המאסטר כבר נכבה ונשאר תקוע על QM, ורק אז אני ממשיך הלאה עם ה-QM, והדלגלג השני יכול להשתנות. אני לא נותן לשני הדלגים להשתנות ביחד. ואז גם אם הכניסה פה משתגעת, או יש לי כל מיני בעיות, לא מפריע, אנחנו מסונכרנים לגמרי, לא משנה כמה דיליי לוקח לכל המעגלים האלה לעבוד, כל עוד הם יותר מהירים מהשעון. בסדר, זאת נקודה שנדבר עליה בהמשך, אבל אני תמיד צריך שעות השעון יהיה כזה, שכל הרכיבים במעגל יספיקו לעבוד בזמן שעות השעון, כן, אז הדיליי של כל המעגלים האלה צריך יותר קטן מהזמן שהשעון הוא על 1 או מהזמן שהשעון הוא על 0, של כל הרמות ביחד, אבל בהינתן שזה קורה, אף פעם לא יהיו לי מקרים שיהיו לי קפיצות קטנות כאלה, כמו שראינו בהתחלה בדוגמה הראשונה, בסדר? כי תמיד, כשיש לי כאן שינוי, כשהכניסה מחוברת ויכולה להשתגע, או יש כל מיני שינויים קטנים כאלה, כמו שראינו בהתחלה,
הכל בסדר, אנחנו עדיין לא משנים שום דבר כאן, רק כשהכל מתייצב פה, השעון מתחלף, ואז אנחנו עוברים לכאן, ויש לנו את המחסום הזה. בסדר? אז ככה אנחנו יכולים לפתור שינויים קטנים של הכניסות, שקורים לנו בגלל כל מיני דיליים קטנים של שערים. או דיליים שונים של שערים, טיפים שונים בין שערים, או אפילו אם סתם יש רעש. כן? הכל פה קבוע, גם אם הכניסה הזאת משתוללת, אפשר להיות רגועים, הכל בסדר. אנחנו תמיד נדע שהמוצא הזה ישתנה רק כשהוא צריך להשתנות, אנחנו גם תמיד נדע מתי הוא משתנה, השינוי שלו יהיה תמיד אך ורק בפוזיטיב אדג' במקרה הזה, כן? משתנה, כשהשעון מתחלף מ-0 ל-1. בסדר? אז זה פוזיטיב אדג'. עכשיו, פוזיטיב אדג' טריגרד מסמנים עם משולש כזה כאן, כשיש משולש כזה כאן לרכיב זה אומר שהוא פוזיטיב אדג' טריגרד, אם יש משולש עם עיגול כזה קטן, אז המשמעות היא שאנחנו בנגטיב אדג' טריגרד, שזה אותו דבר אבל הפוך, כן? אז המוצאים שלנו רק כשהשעון ירד מ-1 ל-0. ובנוסף, שימו לב שברגע שכניסות השעון מחוברות לשעון, המערכת נקראת מערכת סינכרונית. אמרנו את זה לפני כמה שקפים, נגיד את זה עכשיו עוד פעם. בכל מערכת סינכרונית, לפעמים בכל זאת צריך כמה כניסות שליטה אסינכרוניות. במקרה הזה יש לנו פה clear ו-preset. כן? המשמעות היא עכשיו ראינו לפני רגע שבמאסטר סלייב, כשיש לי פוזיטיב אדג' או נגטיב אדג' טריגר, אני יכול לשנות את המוצא רק כשהשעון מגיע בכיוון הנכון, מ-0 ל-1 או מ-1 ל-0. אבל מה קורה אם יש לי מקרה שאני צריך מיד לעשות reset, נגיד שלוחץ על כפתור, בום, לאפס הכל. אני לפעמים לא יכול לחכות עד שמגיע אותו שעון, ובמקרים כאלה אנחנו נחבר כניסות אסינכרוניות, כן? נכין את הרכיבים עם כניסות אסינכרוניות, שהכניסות האלה הם בדרך כלל נגיד יהיו clear ו-preset, שזה clear במקרה הזה, כן, clear מאפס את ה-Q, preset הופך אותו לאחד. והכניסות השליטה האלה, כן, הבקרה האלה, תמיד יהיו כניסות אסינכרוניות, כי אנחנו רוצים לעקוף את השעון. אם נחבר אותם לשעון אז לא צריכים אותם בכלל, כן, פשוט נשתמש במעגל כמו שהוא וזהו. וגם כמו שאמרתי, שימו לב למשולש, המשולש הזה אומר שאנחנו בפוזיטיב אדג' טריגר, אם היה משולש ועיגול זה אומר שאנחנו בנגטיב אדג' טריגר. אם אין משולש ויש כניסת קלוק, אז אנחנו ב-level trigger, שזה השיטה הפרימיטיבית יותר שראינו מתחילת ההרצאה היום. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יודעים איך לייצר לצ'ים עם שעון, שסוף סוף אפשר לקרוא לזה מעכשיו רק פליפ פלופ, שזה דלגלג. למה אנחנו צריכים את זה? אז יש כמה שימושים, כן? אפשר לייצר רכיבים יותר מתוחכמים כמו מונים, שזה שעונים ממש סופרים דברים, אוגרים, שזה רכיבים ששומרים זיכרון. את שני הדברים האלה אנחנו נלמד בחלק ב' השבוע, ובשבועות הבאים אנחנו נלמד איך אנחנו יכולים להשתמש בהם לדברים עוד יותר מתוחכמים, כמו רכיבים במערכות מצב סופיות, ובסיס לזיכרון אמיתי, כמו שיש לנו במחשב זיכרון העבודה. זהו, זה להשבוע, לחלק, ונמשיך בחלק ב'. אז תודה רבה בינתיים ולהתראות.